פרק מ"א. למנצח מזמור לדוד. אשרי משכיל אלדול ביום רו ימלטהו אדינוי. מה זה משכיל אלדול? הנה, מצודס אומר, הנויסן צדוקה לדל באסקל, לבל יחלימוי. הוא מכניס שכל ירד רבי יוסף. מה זה נקרא משכיל אלדול? tracht wie ihm zu geben, also nicht werden verschämt. משכיל אלדול, הוא משכיל, הוא מכניס שכל, איך לתת לו את זה שלא יתבייש. מי אומר את זה? המצודס. אשרי משכיל אלדול. אז מה קורה אצל אחד הזה? ביום רו ימלטהו. עבדם שטיקל זוגת פזרשה. חוי ללבקרוי, כעניין שנאמר מדוע אתה כוחו דל דאמנוין. רש"י לכאורה בא להסביר מה זה דל. דל, אני זה אני, אביון, מה זה הדל? דל, יש אחד שהוא לא חסר כסף, חסר דברים אחרים, הוא חולה, ואף אחד לא בא לבקר אותו. אם אתה בא לבקר אותו, זה גם נקרא שאתה עשית לו חסד. מה זה דאמנון? אצל אמנון כתוב שמדוע אתה כוחו דל דאמנון, ששם פירושו חולה. אתה נראה חולה. אצל אמנון, בתנ"ך, בשמואל א', בשמואל בייס, מי זה אמנון? לא, בתמר עלו עליו. כן, כן. אתה מי זה אמנון? כן, הוא שאל אותו למה אתה נראה חולה? הוא היה חולה? לא יולנו מה שהיה לו, אבל זה מה שכתוב, שהוא היה נראה חולה. אז לכן רש"י מזה הוציא שדל זה חולה. אז משכיל אלדול זה שהוא נותן, הוא לא רק נותן צדוקה, הוא גם בא לבקר חולה. לבי ידוע לכם שזו תכונה מיוחדת. יש אנשים שעושים הרבה צדוקה, אבל ללכת לבקר חולים זה לא... יש אנשים בדיוק הפוך, רק שומעים שיש חולה, באים לבקר אותו, מודדים אותו. ליבו בסטריץ כל ראש עולם. היה לו תכונה מיוחדת כזאת, היה לו את שתיהם. שתיהם היה לו, גם עושה כל מיני חסודים, הכל היה יום הולך להדסה, לא? כולו חסד. אבל היה הולך יום להדסה. יחד איתה שעמודה לזכות. היא גם הייתה הולכת איתו? מה זאת אומרת? היא גם הייתה הולכת איתו? יחד איתו יום יחד. והוא מטפל עם הגברים ועם הנשים? לאו דווקא. עוז רצת. אבל אתה רואה, מה השכר של אחד כזה? ביום רו ימלטהו השם. אז רש"י אומר ביום רו זה גהנים. ובואי למעשה מה שכרוי, אז כתוב אחר כך. אבל המצודס אומר שגם בואי למעשה זה הולך. תראה איך שהמצודס אומר, ביום רו ובגמול זה ימלטהו השם, כשיהי בואי לו מאיז רו כלא יסעבר עולוב. אפילו שיש רע, אליו זה לא מגיע. ביום רו ימלטהו השם. אבל מה זה לפי רש"י ביום רו? לגהנים. מה זה הוא בא לו, מה זה מסחורו? בואו למעשה מסחורו, יתחיל ללמוד את הפוסק הבא. אדינוי ישמרהו בחייהו, והוא שר באורץ, ואל תתנהו בנפש אויבו, השם ישמרהו בחייהו למי שמבקרו יומיטיב לו. הכל הולך על ביקור חולים. שהשם ישמרהו בחייהו, אותו אחד שבא לבקר. אותו אחד שהוא בא לבקר. כן, כן. ומה זה לפי המצודס הפסוק הזה? הנה נראה. והוא שר ישובח בכל האורץ, הכל ימו אשרוב. ואל תתנהו, אתה השם אין יודעתי שלא תתנהו ברוצן אויבו ולהשיג בו התאווסם. ואל תתנהו זה לא בקושי, אלא זה עובדה שככה זה יהיה. והוא שר באורץ פירושו שיהיה מאושר. ישובח. ביקור חולים, אפרופו, אני הייתי פעם בבית חולים, הייתה
הייתה שם אישה עיוורת, שכבה במיטה. זה היה אחד מארגוני החסד, שלח לה כל יום אישה, איזה 4 שעות שתדבר איתה. אני זוכר שסיפרתי. שלא, זה כלומר לא שום קשר לעיוורון שלה, היא שכבה במחלקה אחרת, לא קשור לעיניים. היא שכבה שם, אז שלחו ארגון חסד כל יום, ופעם אחת שמעתי את השיחה, היא מדברת. זה אימא ל-11 ילדים, היא שואלת אותה, איך הסתדר? מי, העיוורת? לא, המבקרת. המבקרת. אז היא אומרת, את התינוק נתתי לגיסה שלי, והילדים כבר בבית ספר, והילדות, אז באתי. ולדבר איתה, ולחשוב על מה לדבר 4 שעות. ירד רבי יוסף לעשות חסד. זה דף הוא מהגוטר פסיכולוג. לפי הערכים שלו, מה זה היום? זה, אני חושב, ביקור חוילים, הכי ביקור חוילים, זה יכול להיות. אני באמצע שיעור. הלו? גם עם אנשים שלנו נדבר בחסד, לא? אני זוכר שהסיפרתי לי את זה השתגענו. אני זוכר, דוד, שסיפרתי את זה. ההמצאה הזאת שמישהו חושב שיש... הלוא אישה רגילה... אריאל, נעלה את היום שלה. אני צריך עוד צילומים, אתה יכול להביא לי את הספר. אירטוירו. יום הביאו לשם. נמצא בתוך הארון. בתוך הארון נמצא אירטוירו. גם כן מאמץ, היא צריכה להכין נושאים לדבר, היא אישה חרדית והעיוורת הייתה חילונית. ככה. היא צריכה להמציא על מה היא תדבר איתה, שעות. תשמעו מה. בואי, אחד רוצה לדבר איתך. למי? יש לך טלפון? לא. הוא אמר שאתה איש ציבור מתנהג שלא כיאות. אתה שומע כאן על איזה שלוק ומדברים? אנשים זקוקים לך. הלו, אתה צריך אותו? שבוע טוב, אתה צריך אותו עוד? כן. קח אותו. כן. עוד אותו. לא. מה אתה אומר? קופרס, קופרס. יש כאן איזה. קופרס, קופרס. 2 עמודים. קופרס. כן, מה אתה אומר? לא, נו. הלאה. אדוני סדנו על ארז דבוי, כל משקובו יופחתו בכל יוי. ארז דבוי, ארז ליטבלס, כמו הנה ארסו ארז ברזל. כשיחלה גם הוא יסודנו. זה המידו כנגד מידו, שתי זודות צריך. היות והוא הולך לבקר חולים, אז כשהוא יהיה חולה, גם אותו הקדוש ברוך הוא יסודנו. הקדוש ברוך הוא בעצמו? כן. מהו על ארז דבוי? זהו יום שביעי של חוילה, שהוא דוב ומועד, כך נדרש בגוד הסטילים. מה זה הגוד הסטילים? אני חושב שזה מה שנקרא מדרש סטילים, זה נקרא הגוד הסטילים. אז כאן כתוב משהו שאף פעם לא ידעתי, שיום שביעי של חוילי זה כן. יום... או, שכוח באו. הרב יכול תראה, להגיד לו... כן. מה אתה אומר? כן, יש איזה דבר שברגע שנכנסים, תראה לו, זה ממש מסוכן, מישהו יכול ליפול על מישהו. בסדר. אחרי התפילה אפשר. הלו? אתה שם את האמת, שאני מאוד אוהב אותו. אתה רוצה שיותר מאוחר לגושר לך? לא מוצא חן בעיני הרב? מה? כן. אחרי התפילה אתה יכול? כן, לא כמעט מספר. לצלם אותו, ישלח לנו לכם תמונה. נו, תעשה את זה. אה! כל משקובו יופחתו וכל יוי. מה זה נקרא? אף בשור שכל יוי כובד עליו, שנפח כל מרגוע ומנוחוסוי. מה זה? אב בשור שכל יוי. שנפח כל מרגוע ומנוחוסוי. מה זה נקרא? שנפח כל מרגוע ומנוחוסוי. אף בשור שכל יוי כובד עליו, שנפח כל מרגוע ומנוחוסוי. אבל אחד כזה שהוא מסקיד על דור, להשם יסודנו, וכל משקובו יופחתו וכל יוי, דיינו לטובה.
שמש דנו קשיפו למשקל בסדן השם ביועס על מיתוסי בכל יוי, הופכתו בייס כל יוי, תאפכם בכל מוקים משקוב מצד על צד, כדרך המשמש סחוי שצריך למיס לסעדי בזה. הוא אומר, הופכתו בכל יוי, זה להפוך אותו מצד על צד. מי אומר את זה לחץ? צודס, כן. לקבל ביצי לחץ, אז זה לא צריך להפוך את החולה מצד לצד. לא, אבל מה באמת כתוב כאן? כך אומר המצודס, המצודס אומר, מה רש"י אומר? רש"י אומר, תהפוך אותו, דהיינו על ארז דבוי, כל משקובו יופכתו וכל יוי. זאת אומרת, כבר אין לו מרגוע ואין לו מנוחה, הוא נמצא במצב כזה, ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא יסעוד אותו. מה זה שנפח כל מרגוע ומנוחוסו? זה חלק מההסבר איך נראה החולי. השם מסתדן על ארז דבוי, שהמצב שלו כל משקובו יופכתו בכל יוי, שאף בשור שכל יוי כובד דולו שנפח כל מרגוע ומנוחוסו, דיינו, כל משקובו יופך, משכב זה מקום בשביל מנוחה. אבל המצב שלו, שהוא כל מרגוי ומנוחוסוי נהפך ממנו. חולה. כן. אף על פי כן, אף בשעה כזאת אתה סועד אותו. האם זה לא מדבר על עצמו? לא, הוא מדבר על משכיל, לאו דווקא על עצמו. מי זה אף על פי כן אתה סעת אותו? מי זה אתה? אתה זה שהקדוש ברוך הוא, כן? שהוא מס, שהוא משלם לדול שכר. כאילו יש כאן איזה חידוש, שגם במצב שאתה ככה, השם סועד אותך. כן. הרד"ק אומר, כן. כל משכבו הפכתו בכל יום, את כל משכבו בכל יום, אתה השם תהפוך אותו למשכב של בריאות ומנוחה. זהו. ואומר, הפכת בלשון אובר, במקום בלשון אוסיף, בדרך תפילו ונבוא. הוא אומר את זה לטובה, כלומר משקובו הפכת בכל יום, שהפכת את המצב של החולי, הפכת דווקא למנוחה. אני אמרתי אדינוי חונני רפוא נפשי כחותו סילוך. אתם שומעים? עכשיו דוד מדבר על עצמו, רבי יוסף. אני אמרתי השם חונני, רש"י אומר, אני אין לי מבקרים לטויבו. אותי לא באים לבקר. וכשאני צועק מתכל יבוא השם חונני וגוימר, אוי וישמחים אליי, ואומרים דובר אורה לי. אני אמרתי השם חונני, רפוא נפשי כחותו סילוך. למה? אוי ויאמרו רע לי, מוסא יומוס בו בת שמוי. הם לא באים לבקר אותי כמו שבאים משכיל על דול. ואם בוא לירויס, אם כבר הוא כן בא לראות אותי, שוב ידבר ליבו, יגבו צומן לו, יצא לחוץ לדבר. מה זה שוב ידבר? מה ראה עצמו כאילו הוא מיצר? הוא בא לבקר אותי כאילו הוא מיצר, וכשיושב לפונה יגבו ליבו, אם מחשוב וסומן לעצמו, מה רוא ידבר בצייסוי? ברגע שהוא מבקר אותי הוא חושב, איזה רעות יכול לדבר עליי? וכשיוצא לחוץ מדבר או איסו. יחד אולי יסלח שכל סוינוי, אולי יחשב רולי, אולי יחשב דובר שהוא רולי, ומהו המחשובה? דבר בליעל יוצג בוי, וששוכב לא יוסיף לוקום. דבר בליעל יוצג בוי, כל רישוי שעושו יצוקו וישתפחו בגופוי, ואוי לששוכב לא יוסיף לוקום, כך מקל למויסי. גם מי שלוי מה שבטחתי בוי, אוכי לחמי, יגדיל אולי יוקב. גם מי שלוי מדיינו אחד שאני מחזיק אותו מהנש. גם מי שלוי מה שבטחתי בוי, יגדיל אולי יוקב. מה זה יגדיל אולי יוקב? אוכי לחמי, אוכל ממני, נתן לו פרנוסה. יגדיל אולי יוקב, רש"י אומר, מערב, כמו יסקבי, מים לעיר. זאת אומרת, יגדיל היוקב הוא מעורב לי. ואתו אדינוי חונני והקימני והשלום עליהם. אז מה? אתה תוציא אותי מהמחלה. לא באים לבקר אותי ויש כאלה שחושבים עליי רעה, אדרבה. אבל אתה השם תחונני והקימני והשלום עליהם. אני אחזיר לשלום עליהם. מה הוא מפרש? מה אומר המצודס והשלום עליהם? רש"י לא אומר משהו.
והשעון שלום עליהם כגמולו. כגמולו. בזה שתחנני ותקימני, זה יהיה אתה שאשלם להם על רוסו. כי בזה לא, יוכלו מי אומר? ביניהם לירוס בהצלחו. מי אומר? מגנר. אמר. זה מה שיאנקי אומר בינתיים לא ללמוד. המאוטמה אומר שנה ראשונה לא ללמוד. המאוטמה אומר שלא נהיה אופטימיים. שזה עצמו שאני אקום בריא, זה עצמו יהיה להם תשלום גמול. הם הרי קיללו אותי. וזוהי יודעתי כי חופצת בי, כי לא יוריע אויב ועולי. וזוהי יודעתי כשתכונני ודקימני, עידה כי חופצת בי, כאשר לא יוריע אויב ויתרו השמחה עולי, וערה כי בתומי תומכת בי. ואז אני אראה אז אני אראה כי בסומי תומכת בי ותצבני לפניך לאוילום. אז אני אראה שאתה תמכת בי בתומי, דיינו שאני בתמימוס אתה תומך בי ותצבני לפניך לאוילום. ברוך אדוני לישראל מאוילום ועד אוילום, אמן ואמן. הרס"ג אומר עוד יותר משהו שאסור ללמוד, לא רק בשנה הראשונה, גם הרבה שנים. הרס"ג גם זה היה מהגוינים. כן, הרב ירד משהו. הרס"ג פירש והשלם להם טויבו יסתחס הרויס שעשו לי. כפי שאוהב מנהוג משום דוד ואני בכלל לא ישם לבוש יסוק, משומעים? ירד בסזון רבי יוסף. הרס"ג, רב סעדיה גויין זוג, והשלם להם אני אעשה להם טובות. זה גרם למשלוח, ככה היה מנהגו של דוד. אוי חד משלום על.